קדימה, ונראה לנו שטואר כבר הכריע את המירוץ, הוא נכנס לישורת. טואר מוביל והוא נראה מאוד מאוד סמכותי, הוא כרגע מוביל והוא נראה חזק מאוד ויש לו הרבה מה להגיד. כאשר מאחור בריק יהודה מנסה לעשות איזשהו מהלך, אבל הוא יביא אותו רק למקום השני, ועופר בן דוד על טואר מנצח כאשר בריק יהודה במקום השני, ואנחנו לא מזהים כאשר ברקת ניסרים במקום השני, שלישי. כרגע אנחנו רואים את עופר בן דוד על ויקטורי במקום עושה מאמץ להגיע ולסגור את הפער מדלל. דלל כרגע מוביל בשני גופים. אנחנו רואים את ברקת ניסרים כרגע במסלול הפנימי, עשה מהלך יפה ונכנס למסלול הפנימי והוא סוגר, אבל דלל במקום הראשון עדיין מגדיל את הפער כרגע ל4.5 גופים והוא מוביל. ואנחנו רואים את עופר בן דוד על ויקטורי יוצא החוצה ומנסה לקרוא את הגר, אבל דלל במקום הראשון מוביל בצורה פתוחה עם על הגריפת, והניסוסים נכנסים לישורת האחרונה כאשר דלל ממשיך להוביל, אבל התחרות מתחממת כאשר ברקת ניסרים כרגע יוצא החוצה ומנסה לקחת את ההובלה. התחרות מתחממת, התחרות מתחממת כאשר ברקת ניסרים כרגע יוצא החוצה ומנסה לקחת את ההובלה. התחרות מתחממת, המרחק נסגר. דלל ממשיך להוביל, דלל על ברקת ניסרים, דלל ברקת ניסרים וארינה. יש לנו זינוק כאשר דלל נותן את ההובלה במסלול הפנימי וסוגר את השדה שריק עם יוסי כהן. אנחנו לא רואים כרגע את... נראה לנו שברקת ניסרים צמודה אליו במסלול החיצוני, אבל אנחנו לא בדיוק מזהים כאשר אנחנו רואים את כוכב שביט כרגע במקום השלישי, חיימר במקום הרביעי. אנחנו רואים כרגע את ברקת ניסרים עוברת למקום הראשון, היא מובילה בשני גופים על דלל וכרגע מצטרף אליה כוכב שביט, אבל ברקת ניסרים פורצת והיא שיחה מאוד צעירה כמו שאמרנו, עולה לשלוש, היא מובילה כרגע את השדה בבטחה ובהחלט היא מתחילה להראות שזורם באדם של אבא שלה. היא כרגע מובילה כאשר הקרב הוא קרב מאוד מעניין על המקום השני, אבל ברקת ניסרים מנצחת בבטחה. ובמקום השני יוסי כהן בפריצה יוצאת מהכלל נותן את המקום השני. אבל אנחנו מתרצים בזום החלפונים בזום כאשר אנחנו רואים כרגע את שן שבת עם יוסי כהן לוקח את ההובלה והוא כרגע פתוח פעם בשניים וחצי שלושה גופים על חיימר במקום השני, כאשר אנחנו רואים את ברקת ניסרים כרגע פורץ הקרנה במסלול החיצוני והוא עובר את חיימר וכרגע הוא מנסה לקרוא את הגר על שן שבת. אנחנו כרגע בישורת, נכנסים לישורת כאשר ברקת ניסרים אחרי 5 שנתיים כרגע בריק קלמן נותן את ההובלה ברקת ניסרים. 5 שנתיים הולך להפתיע כאן כל הבני שלוש כאשר המסלול הפנימי ברקת ניסרים הולך ומנצח. ברקת ניסרים 3 שנתיים וחסרת ביכולת שלנו כדי לטפל את העניין במקום השני. שייכים ערבים תאורי גזע 900 מטר, יש לנו זינוק. אנחנו רואים במסלול החיצוני את חנן עם שרון נופל סינטרה לוקחת את ההובלה, כאשר במסלול הפנימי תור בן מנשה עם בריק יהודה וסמיר אבו ליל על בהט
כרגע במקום השני מצטרף לשרון לופז, וכרגע הוא כבר נותן את ההובלה במסלול הפנימי, כאשר אחרי מוקב מחרה פריק יהודה ואל עובד עם שרון לופז עם שנטל ויגנס במקום הרביעי, כאשר במקום החמישי לונה אל ספח ורמיס במקום האחרון. כרגע רמיס עושה איזשהו מהלך ועובר למקום השני לפני האחרון, אבל המרוץ כרגע נכנס לשלבים האחרים, כאשר אנחנו רואים את אורבן למשל פריק יהודה יוצא למסלול החיצוני ונותן את ההובלה. פריק יהודה אמנם הוא ישבור פה את המדד והוא הולך לנצח. פריק יהודה נראה מלא סמכות, אבל שימו לב לאל עובד במסלול החיצוני עם שנטל. יש לנו פה קרב בתוך המשפחה, משפחת בן מנשה, תעשו טוב בן מנשה שנטל, שכלו בן מנשה שנטל, קרוב מדי כדי להכריז ולנצח. ועופר ברז מקבל עוד גביע על הארון הבלתי נגמר שלו בקטגוריית הסוס הערבי. הנה עוזב אותנו פריק יהודה ונשארנו עם אל אביד. פנימה ונשארנו עם אל אוביד. ראשון 25 לראשון 2003 זינוק יש לנו, ואל אוביד כרגע נושא את ההובלה, כאשר לידו מחלדיה כרגע כגוף מאחוריו וסוגר את השדה פרקן, אבל המרוץ עדיין בחיתוליו ואנחנו בישורת הרחוקה. הם רצו סוסים כרגע כ-300 מטר והם לקראת הסיבוב הרחוק, כאשר אל אוביד ממשיך להוביל את השדה בגוף. אנחנו רואים את פרקן כרגע סוגר ומצטרף למחלדיה, כרגע הוא אולי אפילו קורא תגר על אל אוביד, נראה, אבל אל אוביד כרגע פותח צעד ומגדיל את הפער כרגע ל2.5 גופים, והוא נכנס לישורת. הוא נראה קל מאוד והוא נראה מאוד בטוח בעצמו, הוא נראה מאוד טרי ויהיה קשה מאוד להשיג אותו. הוא זוכה לשירותיו הטובים של דורון בן מנשה והם נכנסים לישורת, כאשר אל אוביד נראה מאוד מאוד סמכותי, ואכן הפייבוריט שתיאר לעצמנו שיש פה משהו, שימו לב לסגנון, הוא עדיין מאוד טרי, יש לו הרבה כוח. דורון לא ממש מבקש מהסוס, ואל אוביד פוסע ומגדיל את הפער בלי לבקש ממנו יותר מדי ומנצח כ10 גופים. פרקן, אני חוזר, בן פריק אל עמל ובלונס ניסרין, אלי עטיה הוא הבעלים, עופר ברז המאמן. אם קיטאווה השנה היה לו נסיגה מסוימת ביכולת שלו, נראה אם הוא מצליח לשחזר. ערבים תאורקל ל-900 מטר. מורגן, יש לנו זינוק במסלול החיצוני, פורס כרגע ג'מאל עתיק, הוא כרגע מוביל, אבל במסלול הפנימי קורא עליו תגר רמיס, ורמיס כרגע נותן את ההובלה. נהר אל גיל שמה במרחק של 2 גופים, וגם טאווה מאחור מפגר שם איזה סלם נראה לנו על אדם, אבל אנחנו נתרכז בסוסים שמובילים כרגע. מוביל את המהירות רמיס בחצי גוף, ב3 גוף על טאווה עם דורון בן מנשה שמגדילים את הפער כרגע במסלול החיצוני. נראה לנו שמורט שמבינוע לוי מנסה לקחת אותו לאנשהו. כרגע אליק ברז על נהר אל גיל גם כן מנסה לסגור את הפער, אבל הסוסים הראשונים בין הקרב הוא בין רמיס וטאווה. טאווה כרגע פורץ קדימה ונותן את ההובלה. טאווה חזק והוא מוביל, אולי הוא ייקח את הבינוע לניצחון הרביעי ברציפות שלו. הבינוע דורון בן מנשה כרגע נותן את המנצח ללא שום בעיה, 3.5 גופים לפני נהר אל גיל. כמו שאמרתי, ניצחון שלי מהיום, סך הכל מתוך 4 מקצים, בהחלט ישיג יפה מאוד. יש
לנו זינוק והסוסים כבר בעיצומו של המיעוט, כאשר אנחנו רואים את בריק יהודה כרגע במקום השלישי דווקא, אבל הוא חותך ומנסה להיכנס בין הסוסים לבין הגדר הפנימית. יש שם בעיה, לא, זה לא בריק יהודה, זה בכלל זה מג'יקסטון עם אבינועם בן לוי, כאשר מקדימה מובילים טלל, וכרגע אנחנו רואים את בריק יהודה. בריק יהודה כרגע נועץ את הגוף שלו קדימה, הוא מוביל כרגע בגוף, וטלל כרגע מנסה לסגור, אבל נראה לנו שמג'יקסטון מאחורה, שחשבנו שאולי לא עשו לקרוא את הגל, נחלש משהו, אולי הוא יצליח לפתח איזה מהירות עכשיו בישורת, אבל בריק יהודה נראה לנו בטוח, גם טלל במרכז המסלול נראה חזק, ויכול להיות מאוד שהוא אפילו מוביל על בריק יהודה. יש לנו פה מהירות די צמוד, אבל בריק יהודה נראה לנו ככל שמתקרבים יותר, בריק יהודה יותר חזק, ובריק יהודה מנצח, וניסן אלוני רושם את ניצחון בכורה, טלל ומג'יקסטון שמונה הביתה עם בריק יהודה. כמו שאמרתי, בריק מצרף לעצמו ניצחון שני ברציפות, מחבר שני ניצחונות רצוף, וזה